왔네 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 또 TV 촬영 왔네. 어 야 이거는 야 내가 끝나서 보냈어. 제발서 ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קיצרנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. קודם את אלה, בית ההוג, אז נדליק עם העדה. אפשר להדליק אותו? הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל הנשואות ועל הנחמות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם.